היום עירית נחשף המחירון של הרשות הפלסטינית למחבלים, ושוב, מחבל בעל עונש מאסר של בין 20-35 שנה, כלומר רוצח, למשל קיבל 10,000 שקל בחודש מהרשות, מחבל ישראלי מקבל תוספת של 500 שקלים, מחבל נשוי תוספת של עוד 300 שקלים, ונדמה לי שגם היום ועדת החוץ וביטחון דנה בקיזוז מסכות מחבלים מהסכומים שישראל מעבירה לרשות הפלסטינית. כן, סוג של ביטוח לאומי וגמול על עבודה מסורה. אגב, זה לא נחשף עכשיו, העניין של המימון של הרשות הפלסטינית, של אסירים לפי שנות המאסר שלהם, שזה אומר שככל שהעבירה שהם ביצעו יותר אלימה, ככל שהם רצחו יותר יהודים, אז ככה הם יקבלו יותר כסף. זה דבר שהוא ישן, יש התמודדות עם זה עם הממשלה כבר הרבה זמן, מה לעשות עם הכספים שאנחנו עוברים לפלסטינים, אם לנקות משם את הכסף. אני, מה שהדאיג אותי פה, זה באמת הסיפור של המחבלים הישראלים שמקבלים בונוס. אם אתה מחבל בעל אזרחות ישראלית, אז הרשות הפלסטינית מצ'פרת אותך בעוד קצת, ואני רוצה להזכיר שעכשיו הכנסת מחוקקת חוק שמאשררת רטרואקטיבית ומדייקת לפי תעלולי בגץ, ששר פנים יכול לשלול תושבות ומישהו שהורשע בטרור. אולי זה... אבל אני חושב שבאמת לשאלה, נגיד בהצעה הממשלתית, אומר דיכטר, אומר יש בעיה כי הקבינט יכול להחליט לו לנקות. העניין הוא המשחק העדין הזה בין הדרישה הציבורית הצודקת. מה פתאום הפלסטינים משלמים כספים למחבלים, לבין העובדה שמדינת ישראל לפעמים אומרת אני רוצה להעביר את הכסף, כי אני לא רוצה שהרשות הפלסטינית מתפתח, בין ריאל פוליטיק לבין ערכים ומוסר. זו שאלה מאוד כואבת בעניין. העניין הזה אני חייב לציין, אני שומע אותם ואני יודע שזה, מדינת ישראל מתמודדת עם זה כבר שנים. השאלה הקריטית, האם המדינה בעצם עושה חשבון כמה כסף עובר, זה הכסף שאתם מקבלים מאיתנו, אנחנו מורידים את כל הסכום הזה מהכסף שמגיע מאיתנו, או לעומת הסיפור המאוד ידוע. אז שוב, אני שואל את השאלה מאוד ברורה, איפה מכריעים? תראה, לדעתי הממשלה, אם אני מבין נכון, הממשלה מאפשרת את האפשרות לבוא ולהגיד, אנחנו בסוף ההחלטה היא ריאל פוליטיק, כי הנה, זה מה שדיכטר אומר. זה כבר שנים ככה. הקבינט יכול להחליט, אני לא מקצץ. אבל זה שנים ככה. אז כאילו, אז עובדים עלינו פליישמן? בעיניים. יש החלטת קבינט, תראה, בסוף הכל יתמצא בשאלה, גם בדברים האלה, האם אתה סומך על ההנהגה או לא סומך על ההנהגה. ברמת הקבינט לא הוכח עד רגע זה שהקבינט שלנו לא מתפקד, שהוא מקבל החלטות משיקולים לא נכונים, ולכן אם זאת ההחלטה, אני סומך עליהם עד שהוכח אחר. אבל זה מרגיז, אתה יודע שהבייס זה מאוד מאוד מרגיז. הקבינט מקבל את ההחלטות האלה כבר מעל 30 שנה. נכון, מאוד מרגיז, אבל אני כן רוצה להגיד שאני, זה אני כן אגיד על הקבינט, ואני חושב שגם על לפחות הבוחר הישראלי. יש לנו פה עסק עם התרבות הכי רצחנית שנמצאת בשלב הזה על הפלנטה. אין תרבות יותר רצחנית מהפלסטינית. לאורך עשרות שנים, אנשים בוא נגיד, המוכרות, הסלביות, הערכה בחברה עליהם, זה כמה דם של חפים מפשע הם שפכו, ובאמת אין מילים כל פעם לראות את זה. אני אנסה להציג את מה שאתה אומר מזווית קצת אחרת. מבחינתם, אלה לוחמי החופש. מבחינתם, אלה אנשי המחתרת שדואגים להם, הם הגיבורים. אני לא חושבת שאבו מאזן אי פעם יוכל להציב תנאי שבו הוא אומר, ומנסים להגף אותו ככה, ונתניהו ניסה להגף אותו ולסנדל אותו ככה, ולהגיד לו, אל תשלם, וגם טראמפ מתחיל להשמיע קולות בכיוון. אין מצב. זוהי חובתו, וזה בקרב העם שלו, אלה הגיבורים. אז אולי צריך למצוא עונש אחר, ולא העניין של הניקוי, הקצוות, לרוצחים. אני יודע. לא, רגע, זה טענה שהרבה אומרים אותה, ואני חייב לענות עליה. מה ההבדל בין המחתרות לבין החמאס והג'יהאד? ההבדל הוא שהמחתרות היהודיות הגיעו לכאן, והמטרה שלהם, גם ברשום וגם דה פקטו, הייתה להקים חיים לעם שלהם. האנשים האלה זה לגדוע חיים של עם אחר. לא, אני אגיד לכם מה ההבדל. ההבדל שהם מפה, כן, אני מבין. יונה בושמי ובאו גולדשטיין, הם לא גיבורים אצלנו, הם נבלים. זה ההבדל. כן, זה הסטייט אוף מיינד.